הדגמה של, אני קורא לזה נפילות של המקל אל הצדדים, קדימה ואחורה, אוקיי? פעם שעברה דיברנו על מכה כזאת, והיום אני רוצה לדבר על מכה צידית. עכשיו שים לב, אני משתדל לא להביא סיבוב, כמה שפחות סיבוב, זאת אומרת, המקל פשוט נופל, שים לב, הוא נופל לצידה, או לצד, אוקיי? או קדימה, או אחורה. אוקיי, וזה, המכה הזאת היא מאוד חשובה, המכה הזאת היא ממש ממש חשובה, כי אם אנחנו מקטינים את המכה הזאת, אנחנו יכולים להגיע, עכשיו שים לב, הדבר כאן זה נפילה וישירה, אני עושה את זה קצת גס, כן? אוקיי? שים לב, נפילה, ואנחנו מדברים על המידל פינגר, על האצבע האמצעית, היא העיקרית פה, כי מה, עם הראשונה זה קצת אחרת, כן? אני דווקא מדבר על, על השנייה, okay. על האמצעית, סליחה, אוקיי? לא ראשונה. אוקיי? עכשיו, כשזה קטן, לא כל כך רואים את הנפילה הזאת, כי זה מאוד קטן, אבל זה ממש, זה ממש נפילה קטנה ובום ונעילה אל הרים, okay. אוקיי? הנה, אני אחזור על זה עוד פעם. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אך שבעצם זה האחד, כן? עוד פעם אני אספור. אחד, קדימה. שתיים, צידי. שלוש, צידי. ארבע, אחורי. בסדר?